בארץ אחת, מעבר לים, חי לו מלך, זקן, נבון וחכם. שמו היה משונה וקשה לשינון, ליאונרד פרדיננד ודצור הראשון. אך אנחנו, כמו רוב הציבור, נקרא לו פשוט פדצור בקיצור. בארמון נהדר, על ראשו של ההר, עם אשתו ו-30 ילדיו, שם הוא גר. הוא היה מלך טוב, ואמרנו, חכם. וכל בני העם אהבו את מלכם. תמיד כשהמלך היה עובר בדרכים, הם זרקו לעברו סוכריות ופרחים. ופעם אחת, בלי כוונה, נכנסה לו לעין ימין שושנה. באותה דקה ממש הוא קיבל, בעינו השמאלית, סוכריה על מקל. שבועיים המלך לא ראה דבר, אך שתק, ומילה לא אמר. יום אחד, פרדיננד עשה מסיבה, והזמין את כל המלכים בסביבה, שבאו והטיבו ליבם, והודיעו בקול, זהו מלך גדול, ואין שום פליאה. לכן העם עבור, אהבה כה רבה. ואז קם פרדיננד ממקומו, וסיפר בדיוק מה עושה לו עמו. הם שרים לכבוד ישיר הלל כמו שנאמר. והציבו פסלי במרכז הכיכר. לראש השנה, באתי לבריכה. ויש לי כניסה חופשית לבריכה. דבר אחרון, אולי לא פשוט. כל בוקר שולחים לי שלושה קטנות. טוט! בשעה שהכל מחאו לו כפיים, הרימו כוסית והריעו לחיים. קפץ ממקומו אחד המלכים ואמר, שטויות בריבוע, הוא עושה רק מה שהעם רוצה. משום כך העם כה מרוצה. אם יפסיק פרדיננד להיות מלך טוב, יפסיק העם אותו לאהוב. אוף, בחיי, תסלח לי, גרביליוס. אבל אתה ממש קנאי. ועל כן שתדע, אכליז על גבידה. גבידה מוזרה מאוד, ואין עוד גבידה. ואף על פי כן, שעצב כה מוזר, תראה שעמי אוהבני אותו הדבר. ליאונרד פרדיננד, בדצור הראשון, את אותו הלילה לא הצליח לישון. ישב במיטתו, גירד את ראשו וחשב, מה יגרום לנתיניי להרעה במצב? ובבוקר הודיע לכל את הצו. פקודה משונה וזהו דינה. על כל תושבי המדינה, כולם כאחד, בלי הבדל מין וגיל, חייבים להפסיק ללכת על שתיים. ובתוקף צו מלכות מיוחד, להתחיל ללכת על רגל אחת. בגשם, בחום, בכל זמן ובכל מקום. בכל זמן ובכל מקום. ממש לשחק בקלאס. כל היום. ובשביל להרגיז, באמת, בלי שום סיבה, הוסיף המלך פרדיננד וציווה. על כל הפקידים, ללא שאלות. מקל של כביסה, באוזן לתלות, ומי שמקלו מהאוזן יוריד, סופו יהיה רע ומפחיד.
די קשה. העם התעייף. שלשום ראיתי מישהו שהתעלף. משלחת זקנים קמה מיד, עלתה אל ההר על רגל אחת, בקומה נמוכה ובלב קצת נרעד, התייצבו הזקנים לפני פרדיננד. מלכנו הטוב, מלכנו החכם, פרדיננד בית הצבור, אהוב כל העם. אבן, באמת, קשה בהחלט, על רגל אחת לעמוד כל העת. ומה עוד, שמקל הכביסה עוד צובט. בקיצור, פרדיננד, בפנינו פנייה. הרשה להוריד את הרגל השנייה. ועל רגל אחת, אוהבים אותי הרבה או מעט? פרדיננד היקר. באמת לא השתנה שום דבר. אמנם, כמה צעירים נועזים לכלכו את פסלחם לפות הבוזים. אך העם את מלכו מכבד ומוקיר, אפילו עם רגל אחת באוויר. זה נאה ויאה. חכו שישמע גרבילוס ויראה. אך לשם ביטחון, אעשה ניסיון משונה ודומה לראשון. ואתם הזקנים, רדו מההר והמתינו לצו שיגיע מחר. ליאונרד פרדיננד, בית הצור הראשון. לילה נוסף, לא הצליח לישון. ישב במיטתו, גרד את רגליו וחשב, מה אפשר לדרוש כבר עכשיו? כי דרוש לו למלך עוד איזה צו שירגיז את עמו ויקשה את חייו. לפתע, צץ במוחו רעיון שלא נתן לו לחזור ולישון. בשעת צהריים, כשהשמש עזה, פקודה חדשה בכל הוכרזה, וכך הוכרז בצבו השני. המלך הטוב, כלומר אנוכי, אוסר מהיום על כל הבריות לנהוג כיוון ימין ואת נסיעה בקנויות. גם זקנים, גם זקנות, עם נכדים או עם נכדות, בדרך לסדנה, לחדר אוכל, למרפאה, על השבילים וגם במדשאה. ורק בשביל שיהיה ברור הדבר, קנויות ייסעו רק אחורה, שמאלה וישר. Thank you.
בקיבוץ, רוצה להגיע לנכדתי. בשביל להגיע לנכדתי אני צריך לפנות ימינה. אני לא יכול, היא כזאת חמודה, מתוקה, עכשיו גדלה טוס... אתמול ראיתי את מר קמינסקי, ככה הפוך בתוך איזה שיח, הוא בא לפנות ימינה, נזכר שאסור לו, חתך שמאלה והתהפך לתוך השיח. רק שמאלה, למה לא כימינה אפשר לנסוע? אני לפנות ימינה כדי להגיע אליה, אין מצב. אני כל כך מתגעגע אליה ורוצה רק לראות אותה. הוא חייב לשנות את החוק שזה בלתי נסבל, ממש. היא בלונדינית עם עיניים כחולות בדיוק כמו הסבא שלה. אתה רוצה לראות תמונה באייפון? בוא נראה לך. או, הנה, בגד ים פה בבריכה. ושוב, קמה משלחת זקנים ומיד. הם עלו אל ההר, אל ארמון פרדיננד. קדימה מותק. פרדיננד יקר, פרדיננד אהוב, בפינו דבר מה חשוב. איך אפשר לעזור לכם, בני עמי היקרים? אני כאן לרשותכם להפוך חייכם למאושרים. לגבי החוק שחוקקת, החדש, חשבנו אולי כדאי לך לשקול, להפסיק... לגרום לנו לסבול! מה כבר צריך לעצור? מה גורם לרוחכם לסעור? מלכנו הרם, יש בעיות. קשה לנו לנהוג בקלנועיות. הבת שלי לארוחת שישי אותי הזמינה. כדי להגיע אליה, עליי לפנות בקצה השביל ימינה. היא רק שני בתים לידי, ומה שבעצם קורה עכשיו, שעליי להקיף את כל הקיבוץ מכיוון מערב. מלכנו הטוב, מלכנו החכם. יש איזה זקן שכבר שבוע נעלם. לבסוף, הוא נמצא. על קלנועית, מסתובב לצד שמאל, כך בלי שום תכלית. מלכנו הטוב, העם מבקש, אל תתערב עם גרביליוס העיקש. חזור להיות הטוב, הרשה ללך על שתיים ברחוב, את מקל הכביסה המציק להסיר, את כיוון ימין לקלנועיות להחזיר. חוקיך מקשיב אלינו עד זוב דם, השב לבני עמך את כבודם. והאם העם? אוהב אותי? מה? על מה אתה מדבר? איך אפשר להיות ברור יותר? האם העם אוהב אותי עד כדי שמחה, או שמא שונא אותי ורוצה בהפיכה? העם ודאי אוהב, גם אם זה כואב. הרי מלך טוב אתה ורחום, למרות שאתמול איזה זקן לך צעק שהמלך הוא סתום. אבל אל תדאג, מלכנו היקר. מבחינת אהבה לא נשתנה דבר. אוהבים אותך. ובכל זאת מבקשים, אל נא תהפוך חיינו לקשים. עדיין אוהבים. אכן זה מרשים. ומעתה, הנה חוק חדש. החל מהיום ולנצח נצחים, החל מהשעה 4, יקשרו הילדים. כן, מה ששמעתם זאת לא הצעה. הורים יקשרו את ילדיהם ברצועה. החוק יהיה תקף לילדים עד גיל 9. ומי שלא יקשור את ילדיו, הרי איזה פשע. יקשרו הילדים עד לארוחת הערב,
ומי שלא יציית, יבואו על החרב. קיטי. מישהו ראה את הילד שלי? אינכם מבינים כמה זה קשה לגדל ילדים עם חוק כה נוקשה. שמעתי על ילד שברח להוריו שוב ושוב, וכעונש הם נאלצו להכניסו לתוך כלוב. ההורים כתבו מכתב זועם לפדצור, וזה רק רצה לדעת בבירור האם העמוד אותו מחבב, והם נאלצו להגיד שכן, אך כיללו בלב. ואז לרגע פדצור נרגע, חייך בליבו והורה בהרגה על כל הפקידים, מצעיר ועד בוגר, לא להביע כל חשש, כי הנה מגיע לו כלל חדש. הכלל הבא הינו פרס ולא עונש קודר. מעכשיו אסור בקניונית לדבר. יש לשמור על השקט ולא להרעיש, ממש כמו בספרייה שמעבר לכביש. ועל כל רעש ופיפ שיצא, יבוא עונש מקצה לקצה. אין פעם, אני אמין.
תגיד, איפה הביצים? It's oh so still. Shh, shh, you're all alone. איך אני שונאת שעושים את זה? מה אם הביצים יפלו וישברו? And so peaceful until you fall in love. Simple, the sky up above. Simple. You wanna cry, you cross your heart and hope to die. Until it's over. And then, shh, shh, it's nice and quiet. Shh, shh, but soon again, shh, shh, starts another big riot. ושוב, קמה משלחת זקנים ומיד. הם עלו אל ההר, אל ארמון פרדיננד. המלך הטוב, החכם, הסקסי, היפה, החמוד, השרמנטי, המטופח, אוז יפה, מה? הגאון, קשה לנו בלילה לישון. ומה מדיר השינה מעיניכם, יועצי היקרים? אתה ימניאק וכל החוקים המפגרים. תסלח לחברי, הוא קצת זקן ותשוש. הוא לא ממש מבין על מה הוא מדבר. מבין גם מבין. סתום יא מפגר. מלכנו הרם. אתה יכול להבין שקצת קשה לקנות מוצרים כשפיך חתום ואין כלל צלילים. אתה מבין, בסופר, בכל מה שלרעש נוגע... אם לא מדברים, אפשר להשתגע. אוקיי, ואותי, עדיין, למרות כל הקשיים, אוהבים מכל הלב. פלוס מינוס, לאחרונה כמה נערים רססו על הקיר במרכז העיר, כיתוב שנוטה את שמך להזכיר. כתבו בלי בושה כמה פרחחים בכתב גדול וצועק. בדצור חי ועולם שותק. אינני מבין מה הכוונה. האין זה אומר שהעם אוהב אותי? יש עוד קומץ שאותך מחבב. אך קשה לאהוב מלך שרודה בעמו. אתה קולט? אולי כדאי לשחרר את עמך כעת. אין בעיה, אני מוכן להקל. מעתה, מותר ללכת על שתיים, yes. להסיר את העטבים, ואפשר לשחרר לחופשי את הילדים. אבל דבר אחד אני חייב להוסיף. החל מהיום, אין יותר עובדי חוץ. מי שלא גר בתוך שטח הקיבוץ, עליו לעזוב. מעתה, אני זורק את כל הפועלים הזרים לרחוב. נגמרו הימים של ההסליקה הקבלנית, שמישהו יזמין להם מיד את המוני. מעכשיו יעבדו בקיבוץ רק מי שנולדו בו ולא אנשי חוץ. ואם אין מספיק כוח אדם ועובדים, תמיד אפשר להשתמש בנאורים. אני לא יודע מה הוא עושה.
קומו. בואו, קומו. תמות הפה. רגליים. טוב חברים, לפנינו תקופה חדשה ויש הרבה משימות שצריך לעשות. כמו שאתם יודעים, פיתרו את כל העובדים שיש לקיבוץ ואנחנו נצטרך לעשות הכל. בין אם זה להכפיל את מספר הגיוסים, גם בבניין, גם בביטחון, גם מתן שירותים שונים בקיבוץ. אל תתבאסו, זה החוקים החדשים וזה מה יש. ליאם, סתום את הפה. אל תענה לי. לך תעשה לי קפה. נו. לך! אלמוג, נגמרו הכוסות. טוב, תשמע, תלך לבית שלי, ענת נמצאת שם. תגן את זה בשקט, אל תעיר את אשך. תקח ממנה את המפתחות של האוטו, ותיסע תביא כוסות מרמלה. הנה המפתחות של האוטו. טוב, לא בסדר. קובי, אני לא סיימתי לדבר. סמק אתה למות. יאללה, קובי, קובי, אוף אוף אוף, אתה לא רוצה לראות אותך פה חודש. לך, לא רוצה לראות אותך, לך. טוב, חברים, עידו, תומר ועומרי בואו איתי למחולה, בנות, אתם תלכו לנקות את הנעורים. יש לנו עוד הרבה דברים לעשות היום, חברים, וצריך להספיק הכל, נכנס לראות הביתה, מה יש לנו בכלל? יומה, אני מדבר לפיר, יראה אתכם איך מסתכלים בחדר. אגב שלי. למה אתם מסתכלים עליי?
שם את זה, איפה? פה מאחורה. שומע, גרביליוס? הם אוהבים אותי. הם עושים כל דבר ממש עבדים. למרות שקשה, והחיים גיהנום עלי אדמות. הם אוהבים אותי בלי התניות. זה נפלא, זה נהדר, זה כיף, זה מקסים. מה אתה מתכוון מפחדים להודות מול אישיותים שונים? תסלח לי, גרביליוס, אתה ממש מגזים. גרביליוס זה יקר. חזור למקומך, כי קנאות נוראית יוצאת מגרונך. הם אותי אוהבים עד בלי די, ואת זאת עוד הוכיח, ועכשיו ידפוק להם חוק ממש מסריח. ועד אתה תראה ותיווכח שאותי הם אוהבים לעמוד כל הסרח. כן, רבותיי, שמעתם נכון. המלך הכריז על חוק נוסף ואפילו עוד יותר מרגיז. מול עמו הסובל עמד פרדיננד ולא התנצל, אלא רק הכריז בקול רם מול כל תושבי הקיבוץ. מעכשיו הנאורים בחוץ. אין יותר נאורים. לא מגורים, לא מדריכים, לא פעילויות, לא רפסודיות. אין נאורים בוגרת, אין צעירה, אין מכילה ואין כפרה. ושוב, קמה משלחת זקנים ועלתה לארמון. והתחננו למלך אותם נכון. לסיים את הסבל, לוותר על הקשיים, הם הכריזו שלפרדיננד כבר אין יותר אוהבים. לפתע, פרצופו של פרדיננד העדים. די! יותר מזה, לא אסבול. אתם עם פשוט, ואני כל יכול. גרביליוס צדק, אתם עם כפוי טובה ופושע מובהק. מעכשיו, כל תושבי המדינה יענשו. מהיום, גזרות חדשות יתחדשו. עונשים לגברים, עונשים לנשים. מהיום, יסבלו פה אלפי אנשים. כך בדיוק צעק פרדיננד ברמקול מנהר, לכל בני עמו, שחיכו בכיכר. עודו צועק, עודו מאיים, עדו מחמה זועק וזועם. קם כל העם, ובשקט מוזר, עלה על ההר, פרץ בקלות לארמון הרחב, תפס את אדון פרדיננד באוזניו, קשר את אדון פרדיננד הנרגז, דחפו צועק וזועם לארגז. סגרו את המכסה, דפקו מסמרים, רשמו בגדול זהירות זה שביר, ורשמו. המטען פדצור בקיצור. הכמות בערך מלך אחד. הכתובת רצוי אי רחוק ושומם, ויש להקפיד שיגיע שלם. ושלחו. בארץ אחת, מעבר לים, חי בשלווה ובשקט העם. אמנם אין לו מלך טוב לצעוק יחי והידד ברחוב, אך מאידך, העם איננו חושש מפני שגעונות של מלך דביל. Yeah.
רק שנייה, אם אפשר. ילדים! קיטי, קיטי, מישהו ראה את הברכה שכתבתי קודם? ברצינות עכשיו, מישהו ראה אותה? מישהו לקח אותה? אני. כן, בן? נכון. טוב, הגיע השלב של הנאומים ושל התודות, ואני מאוד מקווה שימצאו את ה... מה אתם מסתכלים? אני מאוד מקווה שימצאו את הברכה שהשקעתי וכתבתי לפני. בינתיים אני יודע בעל פה ככה לכמה אנשים שאני יכול לזכור. אז ככה, מי שצילמה ועזרה לנו באמת בכל הקטע הזה של הצילום, זאת שי קול. ככה, עכשיו אני כתבתי ברכה, אבל אני לא יודע איפה היא, אז תודה רבה באמת לאחד והיחיד שגם ערך את המחזה הזה וכתב אותו ככה שהוא יהיה מצחיק ורלוונטי לקיבוץ, וגם בימה פה עשה את כל הבימוי והכתיבה והתפורה הנהדרת הזאתי. זה הכל, עמי שרייבמן. תודה רבה גם לאימא שלי, נועה קורן, על כל ההפקה של גם הכנה של התפורה. תודה רבה לשומי שירן על התאורה ועל ההגברה. תודה רבה לרז בירגר, לא טועה נכון, על הצילום פה. ועכשיו לנאום האמיתי. לפני זה, סליחה. תודה רבה גם לעובדים של הקניונית על כל השיתוף פעולה במהלך הסרטים, לדני, דפנה, רונית ורביד. תודה רבה לחמדן ואליאס. תודה רבה לבעלי הקלנועיות שנתנו לנו להשתמש בקלנועיות, כי מן הסתם זה עוד לא שלנו. תודה רבה לניצבים שהיו פה, לגל מויסי, בר יוסקוביץ', קובי דואן, אלון מויסי. תודה רבה על העזרה בחזרות ובהצגה. אמרתי כבר, בלה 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 בלה, איזה יופי. אוקיי, עכשיו הברכות. טוב, אנו שכבת י' ב' היוצאים רוצים לברך דבר ראשון את חברת הנאורים ולאחל לכם עוד שנים רבות של שמירה על מסורות קיימות ויצירת מסורות חדשות. אנו מייחלים לעוד שנים רבות של תרומה לקהילה ולקיחת חלק פעיל בתחומים שונים בקיבוץ, בתרבות, בחקלאות ובחינוך. אתם הוכחתם יותר מפעם אחת שכל אחת ואחד מכם יכול להשיג דברים מדהימים, ועם הדרכה נכונה ותמיכה של ראשי החינוך והקיבוץ, אנו יכולים לעשות דברים מדהימים. שבעתיים. רק בשנה האחרונה הרמנו סוכה קיבוצית לתפארת, כולל הכנת ארוחת ערב חמה וטעימה. עשינו עמדת קפה בט"ו בשבט, גם בחנוכה ובפסח עבדנו. כל הזמן הזה עבדנו בצמוד לנוי ועזרנו במיגור השרביטנים מעצי הזית בקיבוץ. ביום העצמאות התגייסנו כדי להפיק אירוע מרשים עם מאות קילוגרם של בשר, למי שזוכר. מתנפחים ופעילויות שונות לכל המשפחה. לקראת סוף השנה גם עשינו סרטים לכל המשפחה בפאב, הכנו פיצות טעימות באופן מפתיע, ושידרנו את משחקי היורו. וזה רק חלק מהדברים שעשינו בשנה האחרונה. רק תחשבו, כל אחד מכם, רגע, על החלק הלא מבוטל שהנורים לוקחים בחיים של כל אחת ואחד מכם. כמו שניסינו להציג בהצגה שראיתם עכשיו, יש כמה דברים שחיינו היו שונים מאוד בלעדיהם. לדבר בסופר, ללכת על שתיים ועוד. לדעתי, הנאורים הם אחד מהדברים חסרי התחליף שיוצרים את האווירה בקיבוץ. יש לנו נוער נהדר ומדהים. מורכב מדורות של ילדים ונערים ערכיים ומחונכים. עלינו לחבקם ולעודדם ליצירתיות, חופש מחשבה ותרומה לקהילה. לפעמים קורה, ואנחנו, הנערים והנערות,
מבקשים משהו מכם, המבוגרים. לפעמים זה גם משהו שאתם, שאנחנו רוצים, ואתם פחות. כל מה שאני מבקש זה שתיתנו לנו את הצ'אנס, הצ'אנס ליפול ולקום, להיכשל וללמוד, ומי יודע, אולי נפתיע אתכם. תודה אחרונה היא לאלמוג אוחיון. אלמוגי, אנחנו ממש ממש לא נפרדים ממך. אתה עוד תשמע מאיתנו הרבה. זה רק סיכום של תקופה. התקופה בנעורים לא הייתה אותו דבר בלעדיך. בהתחלה לא הבנו מי זה התימני המזוקן הזה שהגיע לנעורים, אבל עכשיו אפשר לומר שלא אנחנו, לא ההורים ולא הקיבוץ, יכולנו לאחל למדריך כמוך. מדריך ערכי, חכם, מצחיק, זורם, מנהיגותי, אחראי, שקול ומה לא. בשבילנו לא היית מדריך, היית אבא, אמא, פסיכולוג, מורה, חבר ואח. כשנכשלנו, עודדת. כשהצלחנו, שמחת. כשנפלנו, הרמת. וכשפספסנו, לימדת. גם. אף אחד מבין היושבים בקהל לא יכול להתחיל להבין איזה תקופה עברנו ביחד. צחקנו וסבלנו, ירדנו וטיפסנו. נפלנו ונפלנו שוב. עשינו דברים שלא חשבנו שיכולנו, לבנות פרגולה לנעורים, לקחת 80 עצים על הגג של האוטו שלך, להחליף את הגבס בפאב בדרכים לא כאלה בטיחותיות, ועוד כל מיני דברים שלא יפורטו בפורום הזה. אני אישית יכול לומר בוודאות שצרפת את חותמך בי, מכל הבחינות. לימדת אותי לתת ולקבל ביקורת, למדת לשמוע ולהקשיב. לימדת מתי להתערב ומתי לנתק מגע. לימדת שיש מוצר עבודה, דבקות במטרה, עבודת צוות, והכי חשוב, חברות ורעות. דאגה לאחר ועוד. הנעורים יהיו מקום שונה מאוד בלעדיך. אנחנו מקווים שתבוא לבקר, עידו, ירדן ועומר. טוב, שיהיה לכולם לילה טוב. שפיכי עליו את זה, שפיכי עליו את זה. סתם, תגיד, לא צריך... ילך, תשתדרו אחת. אחור, אחור, חמור. נו, רונים. אני מזיז בעצמי. היי וואו. נראה אתכם מסתדרים בלעדינו. נראה אתכם מסתדרים בלעדינו. נראה אתכם איך תשתדרו אחרינו. לא אחרינו, בלעדינו, חרינו. נראה אתכם... איזה משפט זה? נראה אתכם מסתדרים בלעדינו. נראה אתכם מסתדרים בלעדינו. נראה אתכם איך מסתדרים אחרינו. הגזמת אבל כמה? זהו, די, די. זהו. לא, אני צוחק את שי. זה כאילו להיות הצלמת הגרועה ביותר בהיסטוריה. שי. לא, אני צוחק אותה שחושבת על שואה. סייאן. אקשן. היי, למה? נו? שוב. שוב. טוב, שי, בוא נתחלף רגע. מציע, לא, לא, לא. מה נפל לך שם? אני לא יודע, אני לא אומר, אני לא יודע. כן? אני לא יכול, אמי, נו. שזבו בלעד. אני נוסע עליו. מה?
אני לא יודע, נו. רגע, תוריד חזרה. אני לא אוכל, בואי, אל תזקלו עליי, נו. ממש. זה אפס, זה לא עזר לך. זה אפס. זה מצולם. תוך לה לפחות? לא, לא רואים. כיתה טיפולית. אמי, נו. תתחילו את הסצנה יחד איתה. בואו להיכנס. בכוונה אולי קצת. נמצאת, כנסו. אז תעזור, תעזור. מילי, תתעלם. אתה חוצפן, שזה לא יאומן. לא פשוט גם לסתירות מכל הכיוון.